אני ובת הזוג שלי שירון מסתובבים יום אחד ביער, זה היה האביב וחיפשנו גביעוניות. אנחנו הולכים, מוצאים פה אחת, שם אחת, יש לנו כמה גביעוניות בסל, הכל טוב ונחמד. פתאום אנחנו נכנסים לקטע כזה בהליכה שבו אנחנו לא מוצאים שום דבר, שהיער פשוט יבש, כאילו אנחנו מחפשים עכשיו פטריות באוגוסט. אז התחלנו לדבר בינינו, רגע, מה נעשה? אולי נתנהג כאילו אנחנו יודעים שהפטריות פה ומסתתרות לנו. אז אני מתקדם כזה ושומע את שירון פתאום מאחוריי צועקת, הנה היא, הנה היא שם, היא שם. ואני כזה מסתובב, זה היה ממש משכנע. אז אני מחפש את הפטריה ואני לפני דקה עברתי שם, לא היה שם כלום, אין מצב. והיא ממשיכה בממש כל כזה משכנע, אני רואה אותה, היא שמה. ואני מתקרב ואני מחפש ואין שם שום דבר. וככל שהיא ממשיכה, היא שם, הנה היא. פתאום בין העלים צצה לגביעונית. אז אני לא יודע אם היא הייתה שם קודם ורק הסתתרה לנו, או שהיא באמת הופיעה באותו הרגע שדמיינו אותה ממש כמו באגדות. אני רק יודע שזה היה מרגש וזה היה קסום. אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, ומה ששמעתם אתה, זה חלק קטן מתוך ההרצאה שלי בכנס הפטריות שיחול מחר. אז מי שמעוניין לשמוע את סוף הסיפור ועוד סיפורים אחרים, ללחוץ עכשיו על אתר העמותה ולהירשם לכנס. ואם אינכם יכולים להגיע לכנס, תרשמו לי אני בתגובה, וכאשר יעלה הסרטון המלא ליוטיוב, אשלח לכם לינק.